שלום, היום נדבר על עיצוב והטמעה של מפות גוגל מפס באתר שלכם. דרך אגב, אני אסף לב-ארי, מנהל פרויקטים בחברת תבונה מקבוצת אסקיווינג. תישארו איתנו. אז בשלב הראשון נפתח את גוגל מפס ונוודא שאנחנו מחוברים לשירותים של גוגל תחת שם משתמש. נפתח את המפות שלי ונלחץ פה על צור. אנחנו בעצם הולכים לבנות מפה עם השכבות שמעניינות אותנו, ככה שנוכל לפרסם את זה באתר שלנו. אז אני הכנתי מראש קובץ KML שמכיל כל מיני בתי מחסה במסלול טיול בארצות הברית. כן, יש לי אתר של טיולים ואני רוצה להראות במפה הזו את כל הבתים שאפשר לישון בהם במהלך הטיול. אז אני לוחץ פה על יווה. שולף את קובץ ה-KML, ובעצם המפה של גוגל תכניס את הנקודות האלה על גבי המפה הזו, ותיצור את זה כשכבה. כמובן שכל נקודה כאן, אם אני אלחץ עליה, אני אקבל עליה פרטים שהוכנסו מראש. ואני רוצה להכניס שכבה נוספת. איפה מתחיל הטיול? תחילת המסלול. אני רוצה לעצב את זה שזה יהיה בצורה לדוגמה של כוכב אדום. ואני רוצה להוסיף עוד נקודה של סוף המסלול. גם כאן אני יכול לשנות את האייקון. עכשיו אני רוצה ליצור שכבה נוספת, שזה בעצם מסלול או קו שבעצם יתחום לי את כל האזור של הטיול. תחום הטיול. זה בעצם מסלול נוסף, גם כאן אפשר לעצב שקיפות, צבע. עכשיו אני רוצה שהמפה הזו לא תהיה המפה הרגילה, אלא מפה שהיא שונה. אז אני בעצם יכול לבחור פה מכל המפות איזה סוג מפה אני רוצה. כן, אם אני רוצה לדוגמה עם רקע כהה, אז זו המפה שבעצם תופיע לי. עכשיו אנחנו נשתף את המפה שלנו. נהפוך את זה לציבורי. וככה נוכל לקבל בעצם את הקוד שנוכל להטמיע באתר שלנו. אחרי שנטמיע את הקוד הזה, בעצם מה שיופיע זה המפה הזו עם השכבות האלה. עד כאן הסרטון הזה. אני מקווה שנהנתם, שיהיה לכם יום נהדר.